סוף סוף אפשר להתחיל את הדבר עצמו. אז שוב ערב טוב לכולם. אנחנו נמצאים עכשיו ממש במרומי כפר ג'יש, גוש חלב. לו היינו עולים עוד כמה מטרים פה, היינו ממש נמצאים על פסגת התל, ואפילו היינו מקבלים איזשהו מבט נופי יפה, אם כי אני חייב להגיד שבשנים האחרונות הנוף הפנורמי פה קצת התקלקל בגלל הרבה נטיות חדשות וכל מיני גדרות שתקעו במקומות האסטרטגיים, אז נוותר על זה. אבל זה בעצם תל ארכיאולוגי. תל אגב לא קטן, אתם רואים רק חלק קטן ממנו, התל ממשיך ככה עוד קצת מזרחה, עוד כמה עשרות מטר מזרחה, והתל הזה מעולם לא נחפר. מי שילך שם היום למעלה יוכל לראות ככה בכל צעד ושעל עשרות חתיכות חרץ שבורות עדיין פזורות על הקרקע, אבל לצערנו התל הזה עוד לא נחפר. סביר להניח שכאשר הוא יחפר, אז באמת אני מקווה שאפשר יהיה למצוא לא מעט דברים, למרות שהרבה מאוד שנים של נטיות חקלאיות וגדרות וכביש פנימי כזה וכולי לא החריבו יותר מדי. וכשאני אומר תל ארכיאולוגי, כלומר, אתם יודעים, אפשר להגיד חורבה עתיקה. אני אומר תל ארכיאולוגי, כשאני אומר תל ארכיאולוגי, אני בעצם מדבר, אני הולך אחורה, צורך העניין, אפילו עד ימי המקרא, בלי שאנחנו יודעים איך קראו למקום הזה בימי המקרא. אבל אנחנו כן יודעים, לפחות על פי התיאור החזלי, שההתיישבות כאן הולכת הרבה אחורה. האמת ששלחנו לכם היום את דף המקורות, מי שהדפיס, מי שלא הדפיס, אז לא שיראה את זה בסלולרי או שפשוט יקשיב. והנה כבר במשנה במסכת ערכין, מדברת המשנה על המושג הזה שנקרא עיר מוקפת חומה. עיר מוקפת חומה, אני לא אכנס פה הגדרה הלכתית כרגע שקשורה להלכות נושא של בתי ערי חצר, בתי ערי חומה, עיר שגגותיה חומתה ושאיננה מוקפת חומה ממות יהושע בן נון, אינה כבתי ערי חומה ולא בתי ערי חומה, שלוש חצרות ששני בתים מוקפות חומה ממות יהושע בן נון. אוקיי, עד כאן הגדרה הלכתית לא מענייננו כרגע, אותי מעניין כרגע ההמשך שמתחיל במילה כגון. כגון, תנו לי, אומרת המשנה, דוגמאות לערים מוקפות חומה ממות יהושע בן נון. וכגון, קצרה ישנה של ציפורין, ציפורי, קצרה, זאת אומרת, המצודה העתיקה של ציפורי, מי שמכיר את האקרופוליס, את העיר העליונה של ציפורי, עד היום יש המצודה מרשימה, וחקרה של גוש חלב. מה זה חקרה? מילה שאנחנו מכירים אותה אולי גם מי שמכיר מירושלים. חקרה זה המילה היוונית אקרופוליס. אקרופוליס, שוב פעם, עיר עליונה. במקרה הזה, המשנה נקטה בביטוי חקרה ולא קסרה, כי קצרה גם היא יושבת על החקרה, על העיר העליונה, אבל קצרה זה כבר מצודה שנבנתה על גביה. כאן כנראה באותה תקופה לא הייתה שום מצודה, אבל זו החקרה, זו העיר העליונה, האקרופוליס של גוש חלב. ויודפת הישנה, שזה נורא מעניין, מה זאת יודפת הישנה? יש יודפת, הם לא מתכוונים פה כנראה, יודפת הישנה, הם לא מתכוונים למצפה יודפת שקיים היום שם מתוכנית המצפים, ולפני זה יש יודפת הישנה. בימי חזל כבר יש יודפת חדשה ויודפת ישנה, ומי שמכיר את החפירות ביודפת המודרנית, לא המודרנית, למרגלות יודפת המודרנית, יודע שגם ביודפת הישנה יש שתי דרגות ושתי שתי תקופות שונות של שני יישובים בשתי גבעות שונות. וגם לה, אגב, זה כנראה לא גמלה שאתם מכירים בגולן, החוקרים טוענים שזה איזושהי יישוב בשם גמלה שנמצא כנראה בדרום לבנון של היום, וחדיד וגדוד ואונו וירושלים. מה המכנה המשותף לכולם? כל היישובים האלה, כולל כמובן חקרה של גוש חלב, שאנחנו כרגע נמצאים כאן עליה, חלק מרשימה, מדוגמית כמובן, זה לא כל הרשימה, של ערים המוקפות חומה ממות יהושע בן נון. בסדר? קודם כל, סליחה על השאלה רגע, אבל איך חז"ל ידעו שהערים האלה מוקפות חומה ממות יהושע בן נון? חז"ל הסתובבו עם ארכיאולוג צמוד שעשה להם פה תיארוך ארכיאולוגי, חיפש פה חרסים, מטבעות, לא, אין מאותה תקופה מטבעות. מה זאת אומרת ממות יהושע? מדע ארכיאולוגיה, כמו שאתם יודעים, זה מדע די צעיר, 150 שנה. מה זאת אומרת ממות יהושע בן נון? אז פה צריך לומר רק בהסתייגות שחז"ל מתכוונים ממות יהושע בן נון, זה כמו שאני אגיד, כמו שהמורה לאנגלית אומרת, יש פאסט ויש פאסט פרפקט, נכון? בימות יהושע בן נון זה פאסט פרפקט. זאת אומרת, בימות חז"ל יש עלייה, מה שנקרא עלייה השנייה, עליית זרובבל, עליית שבי ציון, בהמשך עזרא ונחמיה, ואחר ימי הבית השני, החשמונאים, זה כאילו הפאסט.
הפאסט פרפקט זה הפעם הקודמת שהגיעו יהודים לארץ ישראל, זה בימות יהושע בן נון, כמובן עולי מצרים. כמובן שבפועל זה לא אומר שהתיארוך פה באמת הולך למאה ה-13 לפני הספירה. אל תחפשו לי פה חרסים ממאה ה-13 ותגידו רגע, אבל אם אין אז חזל דלבלו. זה לא הייתה הכוונה. בכל מקרה, אנחנו מבינים שהתל הזה הוא פאסט פרפקט. מה? לא, יכול להיות שכן, אני רק אומר שזה לא מחייב כרגע, זה לא, החזל לא מתכוון לתת לי פה תיארוך ארכיאולוגי, בסדר? זה לא היה תחום עניינה ולא היה תחום ההתמחות שלהם. אבל הכוונה היא שהתל הזה הוא באמת פס פרפקט, הוא באמת לוקח אותי אחורה הרבה לפני ימי הבית השני, כך לפחות לפי חזל. אגב, הם אומרים את זה גם על יוטפת, כמו שאתם רואים, ביוטפת למשל, ככל שמוטי אביאם חפר שם, אנחנו מבינים שאין התיישבות קדומה לתקופה החשמונאית. אבל לא נקשה כרגע ממקום אחד על מקום אחר. אם כך, איפה נמצאת החומה הזאת של יודפת ההיא? אם זו החומה של ימות ישוע בן נון, ואם זו חומה אחרת, מאוחרת יותר, שעוד מעט נזכיר אותה, אנחנו לא מוצאים את החומה הזאת היום, כן? אנחנו לא מוצאים את החומה הזאת היום משתי סיבות טובות. אני חושב ששתי נכונות במקרה הזה. אחת, אם הייתה, היא נחרבה, ובית, עוד לא חפרו פה, זאת אומרת, אם יחפרו, סביר להניח שימצאו אולי משהו, נדבכים בודדים מהחומה, אבל אנחנו גם יודעים שהחומה הזאת לפחות בחלקה נחרבה. גוש חלב מוזכרת לנו במקום נוסף, הרבה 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 יותר מוכר והרבה יותר עלילתי מאשר איזשהו הזכור ברשימה של ערים מוקפות חומה ימות ישוע בן נון, וזה בזכותו של גיבור מקומי, טראבל מייקר לא קטן שמוזכר הרבה מאוד פעמים בכתביו של יוסף ומתתיהו, ושמו... אתה אומר רבי יוחנן, זה לא רבי יוחנן, זה יוחנן מגוש חלב. בוא נגיד אם יש משהו שיוסף לא היה מצמיד לו זה רבי. יוחנן מגוש חלב, מנהיג מקומי, אפשר להגיד אפילו איזשהו בעל, נקרא לזה טייקון מקומי פה בגוש חלב, שעשה את כספו וממונו בעיקר מתעשיית שמן הזית. לא מיותר לומר, לא יודע כמה נספיק לגעת בזה היום, שגוש חלב היא אימפריה של שמן זית לאורך השנים. לא יודע אם הבאתי לכם פה את הסיפור, לא הבאתי לכם פה את הסיפור שמופיע בחזל על, על שמפאר ומשבח את כמות שמן הזית שגידלו פה, אולי בהמשך אני אקרא לכם אותם, אבל יוחנן מגוש חלב, אדם שעוסק כנראה במסחר מסביב לתעשיית שמן הזית, אגב, מתלמידי תלמידיו של הלל הזקן, אדם ששייך לאסכולה, לפחות בראשיתו, לאסכולה כאילו של המתונים, אבל אז קורה דבר שמאוד מאוד פוגע בו אישית. ממשלת המרד בירושלים, ערב המרד הגדול, ממנה את יוסף בן מתתיהו להיות מפקד המרד בגליל. ויוסף בן מתתיהו, יהודי, משפחה של צדוקים, כהנים, ירושלים, כהן, שום קשר לגליל, אגב, גם לא היה איזה לוחם גדול, לצורך העניין אפשר לקרוא לו דובר צהל, לא יודע מה, לא בן אדם שבא לפה עם איזה רזומה צבאי וגם לא מכיר כל כך את הצפון, אבל התמנה להיות תפקד המרד בגליל מסיבות כאלה ואחות שכרגע לא נמנה אותם, אגב, סיבות טובות, ויוחנן מגוש חלב מרגיש שלמה הוא, מה, מי זה, מי, אני פה השריף של הגליל, והוא לא קשור, וכאן מתחיל, ופה אני כבר מסייג ואומר, יוחנן מגוש חלב, אנחנו מכירים אותו אך ורק בזכות, זאת אומרת, אך ורק מזווית אחת, וזה נקודת המבט של יוסף בן מתתיהו. וכמו שאתם מבינים, שני החבר'ה האלה לא בדיוק היו החברים הכי טובים, אז כבר אני אומר לכם, קחו את זה בנקודת מבט, בסדר? זאת אומרת, זה בפרופורציות, הסיפור של יוחנן מתואר על ידי אדם שהיה אויבו בנפש. ומה שמספר לנו אותו אויבו בנפש, זה שיוחנן מגוש חלב, יום אחד מחליט באמת לאור העובדה שהוא לא קיבל את המינוי שהוא רצה ואויבו קיבל את המינוי, שהוא עובר לצד השני של המתרס. והופך בעצם לדמות מאוד משמעותית, אופוזיציונית ליוסף, גם, לא רק מהכיוון האישי, אלא גם כאילו מהכיוון הפוליטי. הוא הולך, מחבר אליו המון המון מהקנאים פה בגליל. אנחנו יודעים בימים עם ימי המרד הגדול, שבה באופן כללי האוכלוסייה בארץ מתחלקת למיעוט של קנאים והרבה מאוד מתונים, שממשלת המרד היא ממשלה שבגדול בעיקר מורכבת מהמתונים, לא רק, אבל גם. ואותו יוחנן עושה תרגילים על גבי תרגילים, הוא מזמין את יוסף לטבריה, ויוסף מגיע לטבריה ושם הוא מנסה לחסל אותו, ואחר כך כמובן שהניסיון נכשל, אז הוא מיד לוקח אחורה ואומר, רגע, זה אני לא הייתי בא מהורה, אל תשים אותי, זה לא אני, זה לא, זה הם. והוא לוקח את מנסה להשתלט על המיסים שיוסף אמור להעלות לשלטון הרומאי, כמובן המיסים היו בעיקר בתבועה, ורוצה לקחת אותם, לגנוב אותם, ובעצם הוא מצליח לעשות את זה, ועם הכסף שהוא מקבל, הוא בונה את החומה של גוש חלב.
וכך הוא מבצר אותה למרד. והסיפור ממשיך וממשיך, אנחנו מכירים הרבה, זאת אומרת, יוסף באמת מספר לנו לא מעט על הדמות הזאת של יוחנן מגוש חלב. אגב, צריך פה לומר שהסיפור מופיע בשתי גרסאות שונות. פעם אחת, הספר שאתם ודאי מכירים, מלחמות היהודים ברומאים. פעם שנייה הוא מופיע בספר נוסף, הרבה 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 פחות מוכר, אבל לדעתי לא פחות מעניין, שנקרא חיי יוסף. את חיי יוסף זה כבר הספר האוטוביוגרפי שיכתוב יוסף בן מתתיהו הרבה הרבה אחרי אירועי המרד הגדול. עכשיו כבר הוא מקבל פרספקטיבה, אתם יודעים, זה סוג כזה של אוטוביוגרפיה שכותבים ככה בפנסיה. ופה הוא מתאר את יוסף בצורה אולי קצת שונה, אבל אני לא אכנס פה כרגע לסתירות הרבות שיש בין תיאור, של יוחנן מגוש חלב במלחמות לבין תיאור שלו בחיי יוסף. אני רק אומר שיש לו מעט סתירות, אבל איך שלא מסתכלים על זה, האיש הזה הוא בית גיא, ממש, יוחנן מגוש חלב. והנה מגיע הרגע שלנו, יוסף בן מתתיהו נכנע בקרב יודפת, עובר לצד השני, הופך לכתב עיתון במחנה, אם תרצו, של אספסיאנוס, מסתובב איתו בכל מקום ומקום, ומתעד את האירועים. ובמקביל, הגליל כולו בעצם כמעט נופל בידי הרומאים, אם זה במיעוט היישובים שמרדו, מגדל, יודפת, גמלה, הר תבור, ואם זה ברוב היישובים שבסופו של דבר החליטו לא למרוד, כמו ציפורי, כמו טבריה, כמו הרבה יישובים אחרים, עד שמגיעים ליישוב האחרון, נקרא לזה האגוז האחרון בגליל, הקשה לפיצוח, וזה גוש חלב. וכאן, צריך לומר, הרומאים עוד לפני כן השלטו על גוש חלב, עזבו, החריבו, עזבו את גוש חלב, עוד פעם, גרעין המרד הלך והתמקם פה מחדש עם יוחנן מגוש חלב, ואז מגיעים הרומאים, שרים על העיר, ותושבי העיר מודיעים על קנייה. מגיע יוחנן מגוש חלב, אתם רואים, יכולים לראות את זה פה בדף מקום מספר 4, כל מה שהבאתי לכם פה זה שורה וחצי, אומר יוחנן לטיטוס, אז עדיין לא הקיסר, אלא מפקד הצבא הרומאי פה, עליך טיטוס לתת ליהודים לשמור את היום הזה כמשפטו. הכוונה לשבת, אותו שבת נכנסת, הרומאים, היהודים אומרים, אוקיי, הבנו, אנחנו רוצים להיכנע, בואו נעשה הסכם קנייה, אבל כיוון שאותו שבת ואנחנו לא יכולים לתות עסקים בשבת, אז בואו תבואו ותחזור ביום ראשון. עליך לתת ליהודים לשמור היום הזה כמשפטו, כי הוא יום השבת ובו אסור לנו לצאת למלחמה וגם לדבר שלום אל האויב. לא עושים לא מלחמות בשבת, מה שהם יודעים שזה כמובן לא נכון, יהודים נלחמים בשבת, אם צריך, וגם לא לדבר שלום אל האויב, תחזור ביום ראשון, נעשה הסכם שלום, מה הבעיה? מה עושים הרומאים? הולכים לתל קדש שם, משהו כמו 15 קילומטר מזרח עלינו, המחנה הצבאי הרומאי יושב שם, ביום ראשון בבוקר הם חוזרים והסוסים ברחו מהערובה. כל הגרעין המרד, הגרעין הקשה, הסתלק מפה, בראשו כמובן יוחנן, ומי שנשאר פה זה הנבח החבר'ה האלה שמלכתחילה דחפו לעזוב אותך בעיות, בוא נסגור את המסקה. ויוחנן מגיע לירושלים ושם ממשיך את הסיפור, הוא השתלט על בית המקדש, הוא יהיה, יוסף מתאר לנו שהוא מוביל שם, הוא עושה שם ברית עם האדומים נגד המתונים, הם רוצחים 8,500 מהמתונים בירושלים, בסופו של דבר הוא זה שמושך את הרומאים אליו לבית המקדש, הוא השתלט על המקדש, הרומאים בעצם רוצים לתפוס את יוחנן מגוש חלב, אז הם השתלטו בעצם על בית המקדש, והסוף כמובן ידוע, יחריבו, ישרפו את בית המקדש. אגב, עלילותיו של יוחנן הסתיימו ברומא, התפסו אותו שם הרומאים, וכנראה יוציאו אותו להורג, זה הסיפור שלו. אבל מה שאני מספר בעצם לוקח מהסיפור של יוחנן, זה באמת, תראו לאיפה הוביל להקנאות הזאת. בהתחלה זה התחיל מקנאה, מאדם שקיבל תפקיד שאולי אתה רצית בו, אבל זה המשיך בסוף בקנאות נוראית ואיומה, שהתוצאה שלה היא נוראית ואיומה, תוצאה שהובילה, לפחות אם אנחנו מאמינים לתיאור של יוספוס, לחורבן ירושלים, חורבן המקדש, ובמובן מסוים כמעט חורבן העם היהודי, כמעט. זו חומה. אני לוקח את זה רגע שנייה לעיר מוקפת חומה. מה זה חומה? מה הרעיון שעומד מאחורי חומה? מה התפקיד של חומה? אפשר לבוא ולהגיד, התפקיד של חומה הוא תפקיד הגנתי, אבל לחומה יש תפקיד בעומק הרבה יותר גדול. חומה, תפקיד שלה זה לייצר חיץ בין אלה שמצד אחד לבין אלה שמצד שני. למנוע את היכולת לפגוש, להכיר, לדבר, לצמצם את הסכסוך, לייצר איזשהו מבט אנושי משני הצדים של החומה. החומה של גוש חלב, אומר יוסף, נבנתה משוד, נבנתה מפשע, מיוחנן שלקח את ה...
את התבואה שהייתה ככספי מיסים לרומאים, שדד אותה, ועם הכסף הזה בנה את החומה. החומה הזאת נבנתה בחטא, החומה הזאת היא גם בסופו של דבר חומת ירושלים, אם תרצו, היא זאת שבהם שילמה את המחיר וחרבה בזכות הדבר, בגלל הדבר הזה. אז הסיור שלנו בעצם, הגדרנו אותו פה ככה, קראתי לו על מחלוקת, תיקון חברתי וגאולה, ואני חושב שהמשבר הגדול הזה פה בגוש חלב, עיר מוקפת חומה, ממות ישוע בן נון, עיר שכבר היסטורית הייתה תמיד עיר, יושבת פה למעלה בגליל העליון, בתל ארכיאולוגי גבוה ששולט על כל סביבתו, מקיפה את עצמה בחומה ורואה את עצמה כאיזשהו מין מבצר אחרון שלא מוכן ולא רואה אף אחד בדרך. בסופו של דבר החורבן, אפשר להגיד, היה ידוע מראש. אנחנו נמצאים עכשיו למרגלות או ליד כנסייה שנקראת כנסיית מר בוטרוס. זו כנסייה היוונית קתולית. אגב, רוב האוכלוסייה בכפר היא אוכלוסייה נוצרית, אבל ממש לא היוונית קתולית, אוכלוסייה מרונית. נדבר בהמשך בהרחבה על המרונים. אבל יש לנו תיאור מעניין של חוקר צרפתי בשם ויקטור גרן, שמגיע לכאן משנות ה-50 של המאה ה-19, מגיע אל התל הזה ומספר לנו שעל ראש הגבעה של גוש חלב הוא מגלה שרידים של בית כנסת יהודי עתיק. מי שמכיר את בית הכנסת שנמצא פה בתחתנו בוואדי, זה לא בית כנסת הזה, יש בית כנסת של הוואדי, שהוא בכלל לא שייך לכפר, הוא שייך כנראה ליישוב יהודי אחר שהיה באותה תקופה, ויש בית כנסת שהיה פה בראש הכפר. הוא יחזור, כמובן שבכנסת לא, במאה ה-19, לא יותר מדי שרה בו באותה תקופה, נשארו בו, מתאר פה קצת כעמודים ועמודי לב וקצת כותרות ודברים ושרידי קירות וכמה איתורים. הוא יחזור לכאן אחרי פחות מ-10 שנים, ביקור פעם שנייה, והפעם הוא מספר לנו, אופ, תראו מה קרה ב-10 שנים האלה. הבית כנסת הזה כבר לא קיים, לקחו הנוצרים פה שגרים בכפר את שרידי בית הכנסת והשתמשו בו לבניית כנסייה קתולית. וקראו אותה על שמו של פטרוס הקדוש, מר בוטרוס בערבית. אז אנחנו יודעים, אפשר להגיד, ממש פחות או יותר את השנה או את העשור שבו נבנתה הכנסייה בשנות ה-60 של המאה ה-19, מאז, כמו שאתם רואים, היא עברה כמה גלגולים, אבל היא יושבת על גבי השרידים של בית הכנסת שהיה קיים כאן במאה, כנראה לאחר ימי הבית השני. אם מי שרוצה בכל זאת לראות איזשהו רמז קטן לבית הכנסת שהיה פה, אז איפה שהרכבים פה עומדים פה ליד ליד הגדר, מצד השני של הגדר, אפשר עדיין לראות כמה שרידי בסיסי עמודים או כותרות עדיין זרוקות כאן, או אפילו חלק קטן, שברי עמודים אפילו זרוקים כאן, מי שיוכל לראות אחר כך להסתכל, זה עדיין עומד כאן עד היום, שרידים של בית הכנסת של גוש חלב. זהו, אז אנחנו מכאן, בעצם מה שאנחנו הולכים לעשות בסיור הזה, אנחנו נתחיל עכשיו לרדת למטה, התחנה הבאה שלנו ככה בין הסמטאות תהיה אתר שלדעתי כבר שנתיים לא פתחו אותו ופתחו אותו רק בשבילנו היום, וזה מאוזוליאום מפואר במיוחד שנמצא כאן לפני כמה עשרות שנים, זאת אומרת לפני קבורה מאוד מרשים. ולאחר מכן אנחנו ניכנס ונבקר בביתו של האומן הכי מפורסם פה בכפר, ג'ורג' סמאן, שיארח אותנו וישיר לנו קצת פיוטים ושירים ממזרח, מהמזרח הערבי ומהמזרח היהודי, יהיה מעניין, בסדר? אז יאללה. הייתם רגע הערה אחת, אז תשובה לך. אם מישהו במקרה לא בקבוצת הוואטסאפ של הסיור הזה, או שהוא לא הסדיר תשלום או כל דבר אחר מנהלתי, אז אני הכתובת, מוזמנים בכיף לפנות אליי. אני גם אשלח לכם בקבוצה קישור לקבוצת וואטסאפ שלנו, שבה יש את כל הפעילות האחרות שאנחנו עושים, ואתם מוזמנים בשמחה להצטרף. יש לי רק שאלה. כן, בטח. איך זה מתקשר ליש סליחות? אתה היית למעלה או לא? במטה, תחת המטה. אפשר להגיע בנפרד. אתה יכול לצלם את זה. בסדר, אבל... אילנה! אם המרד לא היה מגיע... יקר פה אליאס, אנחנו נוכל להיכנס פה למאוזוליאום, אבל עד אז בואו ננצל את הטיפות האחרונות של האור כדי לקבל קצת מבט מערבה. גוש חלב יושבת בגליל העליון הצפוני מזרחי, בחלקו הצפוני מזרחי. אנחנו רואים פה מולנו את פסגת הר מירון, אתם רואים פה משהו כמו 400 מטר מעלינו, אנחנו כרגע בגובה של קצת יותר מ-800
פסגת הר מירון היא 1208 מטר, אתם רואים שם את כמובן את המחנה הצבאי של יבא, יחידת בקרה אווירית שיושבת שם. גוש הרי מירון, אנחנו רואים פה ככה מאוד יפה את הגוש המזרחי של הרי מירון, החלק המערבי כרגע נסתר מעינינו, הוא מתחיל, אולי אחר כך נקבל מבט מהצד השני, נוכל לראות טוב יותר אפילו עד הקצה הדרומי שלו במצפה הימים, אבל מכאן אנחנו רואים את החלק הצפוני מזרחי, הר מירון, הפסגה שם הכי צפונית, אתם רואים שם עם האנטנה שנקראת הר אדיר, וקצת מדרום עלה אנחנו רואים את הר שנקרא הר חירם, אדיר חירם מירון, זה היה החם, מה שאנחנו קוראים אדיר חירם מירון, שלושת הפסגות הגבוהות של הגליל העליון. בין לבין, אנחנו רואים פה את קיבוץ ססה, קיבוץ ססה יושב בנקודה מאוד אסטרטגית בגליל העליון, מבצע חירם, עוד אזכיר אותו היום, סוף אוקטובר 48, צהל משתלט על הגליל העליון בתנועת מלקחיים, כוח אחד מרכזי יוצא מכיוון מערב, מאזור נהריה של היום, כוח אחר יוצא מכיוון מנרה, ומשתלטים על כל הגליל העליון, ונפגשים בעצם בססה, אז היה כפר ערבי פלסטיני שפונה מתושביו, אגב יושב על שרידים של יישוב יהודי קדום, שם שרידים של בית כנסת, אנחנו מכירים חכם בתלמוד הירושלמי ששמו רבי לוי בן סיסי, בן סיסי הכוונה בן ססה, הכוונה ככל הנראה, גם קברו מזוהה בכפר, והיום זה כמובן קיבוץ ססה. מתחת לקיבוץ ססה אנחנו רואים שם עוד יישוב אחד קטן, קצת פחות מואר, נקרא קיבוץ צבעון, יושב מעל גבי נחל צבעון, אחד היובלים של נחל דישון. אז זה מה שיש לנו פה, הכפר גוש חלב משתרע ממש ככה בשוליים המערביים, שלרוב רובו של הכפר נמצא מזרחה לנו ובעיקר דרומה, וככל שאנחנו נגיע לשם בהמשך אנחנו נוכל לראות את זה. בינתיים, מה שאנחנו נעשה, אגב אני אגיד עוד דבר אחד, עכשיו כבר בשעה כזאת כבר לא מצליחים לראות את זה כל כך טוב, אבל איפשהו פה בין מטעי הזיתים, בין כרמי הזיתים, מסתתרים לנו פה כמה קברים, חלקם קברי צדיקים. מה זה עם כחולה? זהו, שם זה נדמה לי שזה, וואו, בניהו בן יהודה, שאני טועה, אני לא זוכר כבר מי מזהים שם. עוד פעם, לא זיהוי שאנחנו יכולים להגיד עליו זיהוי מדעי, אבל מה שיותר חשוב לי זה להגיד לכם שבעצם הקבר הזה פה ועוד כמה קברים שכרגע מסתתרים לנו, אנחנו בעצם נמצאים, המדרון המערבי של הגבעה של גוש חלב הוא בעצם הנקרופוליס של העירה, זאת אומרת בית הקברות שלה. וכיוון שכך, וזה מוביל אותי ישר אל הנקודה שאליה אנחנו רוצים להיכנס, אתם רואים את הבית הזה, הבחור שגר כאן, היום כבר לא גר פה אף אחד, המשפחה, בני הבית נפטרו, הילדים גרים בחיפה, הם כבר בפועל אף אחד לא נמצא בבית הזה היום, אבל בשנות ה-70 חפרו מרתף פנימה אל תוך ההר, כי הרי הם יושבים על המדרון, ובואו תראו מה הם מוצאים. עכשיו, כיוון שאנחנו נכנסים לשם, אנחנו קבוצה די גדולה, המקום הזה הוא כבר חשוך, בוודאי בשעה הזאת, אבל גם במהלך היום, וגם לא הרבה אנשים נכנסו לשם בשנים האחרונות, כי הוא לפני, לאחרונה סגרו אותו לחלוטין, לפני שנתיים, אז אנחנו ניכנס בזהירות, לאט לאט, נקווה לא לראות שם כל מיני דברים שאנחנו לא רוצים, נקווה כן לראות דברים שאנחנו כן רוצים לראות, בעיקר את הארכיאולוגיה, בסדר? נעשה את זה לאט לאט, מסו אפילו מתניה, נעשה את זה בשתי נגלות, בסדר, נכניס קבוצה אחת, 5 דקות, 3 דקות, נסביר משהו ונצא, ואז נתחלף, בסדר? אז בואו, קבוצה ראשונה. אפילו בואו נראה קצת למטה.
זה עובד? המיקרופון קודם עובד? כן, כן, אני שומע. אוקיי, בסדר, גם הוא אחר כך צריך לעשות עריכה רצינית. טוב, אז אנחנו... זה כולנו שזה חצי קבוצה? זה צריך פנס גדול. אוקיי. שליש? לא, אל תגידו לי שליש. אוקיי, טוב. אז כמו שאמרנו, הבחור מחפש לחפור מרתף, ותוך כדי החפירה ותוך כדי העבודה, תראו מה הוא מוצא. הריצוף שאתם רואים פה מתחתנו מקורי, אוקיי? השער שאתם רואים פה, קודם כל, אתם רואים פה את ממש דמות של היכל. אתם רואים פה קשת, תראו את הקשת שלמה, אבני גזית מסוטטות, הכל מקורי, ריצוף פה מקורי. אתם רואים פה את הקרקוב הזה פה, כן? את הבליטה הזאת בקיר. מעליה אתם רואים שני סרקופגים יפהפים שמי שעומד למעלה רואה, אנחנו למטה כבר לא יכולים לראות. הכל מקורי, וכאן, בכניסה אלינו, אנחנו רואים בעצם כניסה למערת קבורה. כניסה למערת קבורה, אגב, הדלת שלה, אתם רואים עדיין כאן, עדיין סבא על צירה, הציר הוא הציר המקורי לפני, ככל הנראה, 1900 שנה, כן? הדלת עדיין נפתחת ונסגרת, אומנם החלק הזה נחפר, ולכן אנחנו לא יכולים ללכת פה, אבל בעצם זה ממש המקום שבו יושבים האבלים, אתם רואים משני הצדדים, הספסלים של האבלים עדיין כאן, כאן נכנסים האנשים. מלך אשור או שזה... אז רגע, שנייה לפני שאני אגיד מי, אז אם היינו עכשיו, ולא נעשה את זה עכשיו, אם היינו עכשיו נכנסים בפנים, הייתם עדיין רואים את הטבונים האלה בפנים, את הכוכים בתוך הקיר שבהם קברו, ויש עוד חדר, החדר הזה נמצא כאן, וזה חדר קבורה נוסף, גם כאן אתם יכולים לראות חלק מהקשתות שעוד נותרו לו, ואגב, היה גם חדר שלישי נוסף, שהיה איפה שאתם עומדים עכשיו, אבל כרגע הוא למעשה קרס לחלוטין. החדר הזה, אגב, אם היינו נכנסים אליו, אתם יכולים לראות גם אפילו ממש שרידים מעטים של פרסקו, של ציפוי פרסקו, כלומר, זה משפחה מאוד עשירה, וזה בעצם כנראה חלקת קבורה, אחוזת קבורה של משפחה, ככל הנראה יהודית. ממש רואים כוכים. מה? עדיין, כמובן, את הכוכים בהחלט אפשר לראות, ואם מסתכלים טוב טוב טוב, בעיקר בקיר ממול, אז רואים עדיין שרידים מעטים של פרסקו. פרסקו זה ציורי קיר, נקרא לזה כמו טפט כזה, תמשיך קיר, כן? פרסקו מלשון פרש. זאת אומרת, בעוד הטיח היה לך, היה מגיע האומן עם צבעים מקוריים, לא עם צבעים סינתטיים. צבעים מקוריים וצובעים איתם. לפי האבנים זה אחרי החורבן. מה? כן, התיארוך, עוד פעם, נורא קשה לתארך אתר קבורה, כי אין פה יותר מדי מטבעות ודברים כאלה, אבל הממצאים פה, הם מדברים עליהם כנראה 100 שנייה לספירה, ככל הנראה, עוד פעם, בלי שיש לנו סממנים מאוד בולטים, נסיבתית, כי אנחנו יודעים שבאותה תקופה זה יישוב יהודי, אנחנו מדברים פה על כנראה משפחה יהודית, שזה מתחם קבורה. זה לא עבר לרשות העתיקות. קודם כל, זה אתר פרטי, זה... בן אדם, אבל הבן אדם עשה עד הסוף. כלומר, ברגע שהוא ראה את זה, הוא אפשר לפקחת להיכנס, הוא לא ניסה להעליות כמו שעושים גם כל מיני אנשים. נכנסו, אתם רואים, שימרו, השקיעו. זה השקיעו, זה לא הכל מקורי. לא, מקורי לחלוטין, רק פשוט את כל... אתה רואה, שהעסק לא התמוטט. אתה רוצה לשחרר את הכל. לא, ברגע שהוא ירד פה למטה, לאט לאט הוא התחיל כנראה... לא היה פה מילוי. נכון, לא היה פה מילוי, אבל אני מניח שהיה פה קצת, בכל זאת, קצת לכלוך וסחף, ואולי התמוטטויות, מתקופות אחרות יותר. או אחרת, הקדישה, עוד פעם, עם הסוף של עולי רגל ביניים, דברת על כך שבגוש חלב נקברו, אתם רואים את השמות פה? הדר מלך ושר עצר, שהיו בסנחריב מלך אשור. איך הם קשורים לפה? אז אני כבר אגיד לכם שהם קשורים לפה כי שמעיה ואבטליון נקשרו לגוש חלב, על פי המסורת שמעיה ואבטליון מבני ביניהם, הם הרי היו גרים, ועוד נזכיר אותם היום, מבני ביניהם של סנחריב ומלך אשור, ולכן על פי המסורת, אתם מחפשים משפחה מאוד מאוד עשירה שהיה לה חלקת אחוזת תבורה כזאת, לכו עד לבני בניו של סנחריב. כמובן, של סנחריב. כמובן שעוד פעם, הדבר הזה הוא לא, זה לא מדע, אנחנו לא יודעים אם באמת היה קבור פה, אבל ככל הנראה משפחה יהודית מאוד מאוד מבוססת שנותרה פה. זהו, אם יש עוד... עוד קבוצה קטנה למעלה. אוקיי, אז מי שפה יעלה... מי שפה יכול לתת לך... כן.
כן, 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 מה זה קבורה יהודית? זאת אומרת, השיטה הייתה מאוד נפוצה באותם שנים. אתה קובר את הבן אדם בתוך הכוך, כשהוא עם מה שנקרא בבשרו, 12 חודשים, אחרי 12 חודשים מפנים את העצמות, ליקוט עצמות. מה שנשאר, ליקוט עצמות לסרקופגים. עכשיו פה למעלה אתה רואה שני סרקופגים. אבל איתן, זה די חדש. 100 שנייה לסירה. זה די חדש, תראה, זה בטון מסוכן. לא, הבטון כן, הבטון זה כבר תמיכות, שלא תהיה התמוטטות. זה חלק מהשיקום של כל הזה. יהודים או מה קשור? מה קשור למלך בשבת? על פי המסורת הם התגיירו. הם קשורים לשמיה ואבטליון? הם אבותיהם של שמיה ואבטליון, עוד פעם, המסורת של עולי רגל לאורך השנים, עוד פעם, היא לא מבוססת, אבל המסורת מדברת על כך שמי שקבורים בחלקה הזאת זה הדר מלך ושרצר, שהיו מניו של סנחריב ומלך אשור. בפועל, אנחנו לא באמת יודעים. קודם כל, זה בוודאי לא הם אלה שנקברו פה, מהסיבה הפשוטה שזה קבורה של אחרי ימי בית שני. הדר מלך ושרצר זה בית ראשון, זה בכלל לא רלוונטי, מה שיש פה לא רלוונטי לבית ראשון. אבל סתם בלי קשר לזה, נכון, אתה צודק, אבל שמיה ואבטליון היו גרים אדומים, לא אחרים. היו גרים, על פי המסורת, הם הגיעו מבבל. בבל, לא מבבל, כן. אבל הם חיו, וגם הם הרבה יותר... וזה האבות שלהם? אז עוד פעם, צריך להבין שזה לא יכול להיות האבות שלהם, כי סנחריב, אנחנו מדברים על 108 לפני הספירה. שמיה ואבטליון זה 102 לפני, 100 ראשונה לפני הספירה. אז אנחנו מדברים פה על, זאת אומרת, איך שאתם מסתכלים על זה, היסטורית זה לא מסתדר. שמיה ואבטליון קוראים בפינה בכפר, לא? נכון, אנחנו נגיע לשם, כן. זה נכון שהם קוראים שם כלל? לא הכל, אבל פה במקרה הזה זה... אין שום, כן, אין שום קשר שלהם לגליל. ציון. לא, לא, לא. קודם כל, אפשר, אנחנו לא נכנסנו היום. רגע, אז אלה שלא היו, זה כולם פה, אלה האחרונים. ושיהיה שנה טובה, הרבה בריאות, אהבה ושלום. בטח סיפר לכם המדריך על גוש חלב, כן? התחלנו, רק התחלנו. סליחה? רק התחלנו, אתה יכול קצת... אני יכול? שזהו מסכות, בבקשה. כן, כן, אתה יכול. רק חבר'ה, מי שעוד בלי מסכה, בבקשה, לשים מסכה. גוש חלב נחשב עיר בתקופה שבנו את ירושלים. אני שמח שיש פה הרבה חובשי כיפה, ו... נראה אם עשיתם, איחדתם שערי בעלי. אפשר? אוקיי. לא, מסכות, מי שעדיין לא שם. אם בשבת שאין לך מסכות, אני אתן לך, זה לא בעיה. אפשר? של הערב? כן. מי שאין לו, אני אתן, אין שום בעיה. ובהזדמנות זאת גם בואו נשתיק את הטלפונים, נוודא. תודה רבה. כן, כן. גם, את השמן של גוש חלב לקחו לירושלים לאכול, את השמן של ירושלים השאירו להזיק לנר שבת. זה בדוק. המשפחה של פאולוס, התלמידים של יהושע, מגוש חלב. ולמה קראו למקום יוחנן מגוש חלב? הגוי הזה צריך לבוא. הוא גוי טוב, הוא גוי טוב. כי הוא גם בירושלים. יוחנן היה המפקד של כל האזור פה. וכשהרומאים רצו לכבוש את המקום, היה לו קרב עם הרומאים. הוא הצליח להתחמק לנביא יהושע. לנביא יהושע היה לו עוד קרב עם הרומאים, והצליח להתחמק לירושלים. בירושלים היה לו עוד קרב עם הרומאים, ובקרב הזה יוחנן מגוש חלב נפל. אז הרומאים עשו תרגיל ליהודים, הקריבו להם פרה ועשו להם גם בעין, ולפי הדת אפשר להקריב אותם. אז לא היה רבנים, היה כהנים, נכון? כל הכהנים קלטו שזה תרגיל, חוץ משניים שלא רצו להקריב, אז הרומאים נכנסו ובקרב הזה יוחנן מגוש חלב נפל. אז יוחנן מגוש חלב, זה לא חלב. זה אדמה לבנה, יוחנן מגוש חלב. כשאני אומר עיר בתקופה שבנו את עתיד ירושלים, זה מתחיל מהגבעה, כרם בן זמרה, דלתון, עין זיתים. כשנגיעים לצפת, אוקיי? יש שם גבר צדיק, ובצד שמאל יש מלא זיתים עם אדמה לבנה. זה הגבולות של העיר שהייתה בתקופה ההיא. אז כל זה נקרא גוש חלב. כן, וגוש חלב זה יושב על אדמה לבנה.
לא חלב, גוש חלב. אז קראו את השם. איך נוצר אבל האדמה הלבנה? אדמה לבנה. בואו לא ניכנס לגיאולוגיה עכשיו, אוקיי. כשהרומאים קבשו את המקום, קראו למקום ג'סקאלה. ג'סקאלה ברומאית, אדמה לבנה. כרגע קוראים למקום ג'יש, לא ג'יש. ג'יש זה צבא. ג'יש זה סלע לבנה. כאילו הכפר יושב על סלע לבנה. עכשיו, במי סובב את הראש? תסתכלו על הקשתות כאן בבית, זה אבן גיר של גוש חלב. אבן גיר של גוש חלב. אוקיי? האוכלוסייה כאן, 65% נוצרים מרמונים. אני הייתי מעדיף לסגור את הדלת, אח שלי. אני לא עם מזגן, באתי, ראיתי אותך בחוץ, תיכנס, תסגור את הדלת. יש פה כיסא על המזל. אוקיי, אז בבקשה לסגור את הדלת. יש פה כיסאות. כמו שאמרתי, האוכלוסייה כאן 65% נוצרים ברונים ו-35% מוסלמים מאדיטה, מה שנקרא קדיטה היום. המרונים הם קתולים לכל דבר. מה שהכי מאפיין אותם, שהם בינתיים מתפללים בארמית, השפה של ישוע. ומי שרוצה להמשיך ללמוד את השפה, יכול להמשיך ללמוד אותה בבית ספר. זאת אומרת, שומרים את המסורת של, של השפה. אני, ג'ורג', מתעורר כל יום בבוקר, אומר, ברוך אתה, אדוני, אשר נתת לי לזכות להיות גמלאי ממשרד החינוך. בינתיים יש לי סיוט בלילה שאני קם לבית ספר, אבל אני מתגבר על זה. ובשנות ה-80 התחברתי לאישה מקסימה, זכרונה לברכה, שקראו לה דרורה חפקי. מראש פין, כן. אבל מכירים אותה משירי רחוב. יונה פעמונה, אבל בראש פינה עשיתי לה הסבה מקצועית. הכנסתי אותה לצמחי מרפא, כי אנוכי נולד צמחוני. ומי שנוגע בספר, אני מאוד עזרתי לדרורה במחלה שלה. וכשהיא נפטרה מדומלב. ומי שנוגע בספר של דרורה, יש לי תעודה מיוחדת, ואני גם כתבתי כמה דברים בספר. אבל המעניין, הפגשנו את העוד ואת הפסנתר ביחד. כך שהעוד בא מהמזרח, הפסנתר בא מהמערב, חיברנו שניהם ביחד, יצא מדהים. התחלנו להופיע למען דו קיום. עד שנמאס לנו מהמשפט הזה, התחלנו להגיד קיום. זה ההמנון שלו. אוקיי? בתמונה למעלה. אוקיי? ובאותה תקופה הגיע אח, אני מתכוון למילה אח, מרמת גן, שקוראים לו אהוד בנאי, ותקף הוא מיד נהיה חתונה קתולית בינינו. נסענו לסיבוב הופעות באמריקה דרך קרן רונפמן, היכרות אמריקאים, יהודים, ערבים. חזרנו לארץ, עשינו את המוזיקה לסרט חולה אהבה בשקום ג' נוגעים לכם עברית? לא מזמן גמרנו דיסק ביחד, חצי עברית, חצי ערבית. קלטנו שבמדינה צריך לסקר על החצי כוס המלאה ולא הריקה, כי הריקה בין כה הריקה. ובענה לי, הדיסק הלפני האחרון של אהוד, יש שיר גבולות. יש גבול לשנאה, אין גבול לאהבה, יש גבול למלחמות, אין גבול לשלום. אני כל כך התרגשתי מהפזמון הזה, ותרגמתי לערבית. נכנסנו עוד פעם להקליט את השיר הזה, סלם ואני שרנו איתו, ואני שם ניגנתי בא... עוד. לא עוד, עוד. עוד. עוד, כן. כל שם עץ בערבית שניתן לטיפול, נגיד המקל של הארטי, ניתן לקיפול, אז זה נקרא עוד. עוד. מכאן יצא השם של הקיפול. העוד נגנו בו מימי האקדים. האקדים זה בעיראק לפני יותר מ-5,500 שנה. וכך העוד השתלט בכל הים תיכון עד שהגיע לאירופה. באירופה מצא חן בעיניהם אותה צורה עם צבר טיפה יותר ארוך. ושמו לו סרגים כאן, כמו בגיטרה. וקראו לו לאוטה. אוקיי, נכון? ההבדל בין העוד והלאוטה, מאחר ששמו סרגים ללוט,
הגבילו את הכלי לנגן, חצי טון למעלה, חצי טון למטה וזהו. ובאו, בגלל שהוא חלב פה פרטלס, אז הוא יכול לנגן חצי טון למעלה, חצי טון למטה, רבע טון למעלה, רבע טון למטה, אפילו שמינית למעלה, שמינית למטה. וכשאנחנו אומרים רבע טון, זה נקרא מוזיקה מזרחית. אני אישית לא מאמין שיש מוזיקה מזרחית ומוזיקה מערבית. אני אומר, המוזיקה היא חלק מהטבע. אנחנו בני אדם באנו בסוף, אלוהים ברא את הקוסמוס הזה, בתוכו היה ציפורים, רוחות, גשם, רעמים, צפרדעים. מלא מוזיקה בטבע. אז מוזיקה מזרחית, מוזיקה מערבית, זה המצאה של בני אדם. נעמיד לכם שני קטעים שהם כתובים ברבעי טונים. אני אנגן אותם כמו שהם כתובים ברבעי טונים. ומי שלא רגיל לרבעי טונים, זה לא צרוב לו באוזן, זה לא ישמע לו מזייף, כי את הקטעים אתם מכירים. תקליטי, אבל בחייו תהיה. אני אוהב משהו ממני להישאר אצל מהעובדים. תחזיר אותך לעבודה, אני פותחת במשרד התמונה. משהו ממני אני רוצה להישאר אצל יאי. אני לא אומר, אני
את שתי התאים אנחנו מכירים... חמישייה קאמרי כמובן. זה הזמן לסלוח. והקטע האחרון, הפתיח של... חמישייה קאמרי. אבל במקור המוזיקה הזו להרכב ארמני. חיים באמריקה, קוראים להם נייט ארק. התארחו אצלנו בארץ, פסטיבל ישראל בענייני האומה בירושלים. ולי היה הכבוד לעלות איתם בכמה קטעים, כי את ההרכב אני מכיר 40 שנה מנגד. יש לי תקליט של נייט ארק, עוד לפני הדיסקים. ובארץ, כשהתחילו להקשיב לי נייט ארק, לקחו את הקטע הראשון, שמו על זה מילים, זה הזמן לסלוח. והחבורה של החמישייה הקאמרי לקחו זה בתור פתיח. שתי קטעים ברבעי טונים, ולא צרם לנו באוזן, למה שמענו את זה כל כך הרבה? עכשיו, כשאני מנגן, בבקשה, אנחנו מריחים את הים תיכון, נכון? עכשיו, ברשותכם, בואו נקשיב לעוד ונראה לאן הוא ייקח אותנו עכשיו. היינו בים תיכון, נכון? עכשיו בואו נראה לאן נלך. ג'ורג' סם... אני חושב שכן. הוא מסרב להזדהות דתית, אבל כן. כשהייתי בהודו, נגנתי רגעות של ההודים בהוד. בואו ניקח אתכם בהרגשה בהוד, אחרי זה אני אספר למה אני עושה את כל הצבעים האלה. כשנגנתי משהו, זה לקח אותנו למקום אחר, הרגשה אחרת. כשנגנתי הודי, זה הרגשה אחרת. מוצרט, הרגשה אחרת. ים תיכון, הרגשה אחרת. אז זה ההוא. מביא כל הצבעים. תודה. דרך אגב, אני שמעתי את אהוד מסביר אותך בתוכניות. כן, כשאמרתי אח, אני מתכוון למילה אח, אני באמת... אני אוהב לשמוע אותו. 45 שנה ביחד, אני הייתי... כן, הייתי בהופעת בחורה שלו בבית דני, הופענו ביחד, ואבא שלו, זכרונו לברכה, יעקב, עשה פסוקו של יום בשחור לבן. אז בסוף ההופעה, יעקב, אבא שלו בא אליי, אומר לי, אתה חושב שאני באתי לשמוע את אהוד? אני באתי לשמוע קצת אהוד. אז אני, את האבא אני מכיר, ובלוויה הייתי.
יענו, אנחנו... הכלי הבא... למה אין בזכור? למה מה? בזכור. לא שומע. בזכור. זה תעודה. וזה אתה מתכוון? כן, זה תיבת תעודה. תלמד. תיבת תעודה. אוקיי? כן, אבל למה תעודה? כי זה בא מטורקיה. תביא את האוזן, תביא את האוזן שלך. טוב, צ'ק. אתה רואה את המהר? יוצא ארוך. הכלי, כמה מילים על הכלי? הכלי הגיע אלינו מהמנגולים. אחרי זה אזרבייג'אן, אוזבקיסטן, נאן, עד שהגיע לפרס. בפרס קראו לכלי בוזוק. מה מזכיר לנו? בוזוקי. בוזוקי, תכף נגיע לבוזוקי. אבל בוזוק בפרסית פירוש המילה צוואר ארוך. מהפרסים ירד, הגיע לטורקים, התמקם עד היום בתור כלי פולקלורי צועני, ובטורקיה קראו לו סאז. אותו דבר כמו שמינה הצוואר הארוך. אצלנו בארץ מוכר בשם סאז, כי אנחנו מבינים זה מטורקיה. סאז. מהטורקים הגיע לכורדים, סוריה ולבנון. זאת אומרת, הוא הסתובב בכל הים תיכון, לא במקרה, בגלל שיש לו חסרי טונים וגם רבעי טונים. להתעלם מהסריגים, הסריגים זה מיניות, אני יכול להזיז אותם. זה לא כמו מנחושת קבוע, אני יכול להזיז אותם. אז יש לו חסרי טונים ויש לו גם רגעי טונים, זה מה שמאפיין את הכלי. עשוי מעץ תות, מדביקים את הפנים, מחברים את הצוואר, ותיבת תעודה שלו. יש את הטורקים ויש את היוונים, ולצערנו הרב אין ביניהם אהבה. אז בגלל שהטורקים באו עם הבוזוק, היוונים המציאו את הבוזוקי. אוקיי? אבל הבוזוקי נותן רק חצי טון למעלה, חצי טון למטה. הבוזוק נותן חצי טון למעלה, חצי טון למטה, רבע טון למעלה, רבע טון למטה. אם בא לכם הדגמה קטנה בשביל להבהיר את הרבע טון, אני אשמח. אם לא, נמשיך בשירה. כן? אז זה חייב לעבור דרך שיר שכולנו מכירים אותו. יבוא שלום עלינו, כולנו מכירים. אוקיי? בטח. אז ניקח את המשפט הראשון, בבקשה. רק הראשון, יבוא שלום עלינו. רק את זה, אני אגן אותו כמו שאנחנו מכירים, ואני אגן אותו ברבעי טונים. אתם תרגישו מה קורה לאוזן שלכם. נכון? אוקיי? אז אני חוזר על זה עוד פעם, אותו דבר, ובפעם השנייה אני עושה ברבעי טונים, באמת תרגישו מה קורה לאוזן. עכשיו. השני זה לא. מרגישים משהו לא מקובל, משהו צורם, נכון? אז זה הרבע טון. בואו נעשה את זה עוד פעם, בבקשה. חבל לא להכיר את הרבע טון, כי אנחנו בים תיכון, זה הרבע טון. עבר, נכון? יופי.
זמן לשיר אחד. סליחה? נשאר לנו זמן רק לשיר אחד. לא. נשאר לנו זמן לשיר אחרון. אנחנו... כן, אתם כל כך ממהרים? כן? אין בעיה, אתם רוצים ש... אין לי בעיה, אני גר קרוב. יאללה, שני שירים? למה? שלוש שירים. אני, יש לי זמן. מי בעד שלוש שירים? אני רוצה להביע את עצמי. מי רוצה ללכת? שיש שם. אתם ממהרים? לא, לא, לא. המדריך קובע. בדיוק, המדריך. תעשה עוד שני שירים ויאללה. המדריך קובע. פשוט רק התחלנו את הסיור. בוא נעשה רק שיר אחד ביחד קודם. כן. כן, אתם שרים בערבית. אתם שרים בעברית, אני שר בערבית. הולך. אבל יש לי סיפור קטנטן על חצי עברית, חצי ערבית, שאני חייב לספר לכם. חתול, שלא ראה מזון איזה 4-5 ימים, מה זה מת מרעב, בקושי עולה. עוד פעם, תתחיל בעד. ולפתע עובר את עניו איזה אכבר. מה זה נהיה מבסור? הוא רץ לטרוף את האכבר, האכבר בורח, נכנס באיזה חור. החתול נשאר תקוע עם הבטן הריקה והמנה בטוחה, מחכה, מחכה ליד החור. נמאס לו התייבש. ולפתע צצו רעיון לחתול, התחיל לברוח. וואלה, כעכבר נרגע יצא החוצה, ואיך שיצא החוצה החתול, נפס אותו. והעכבר עושה לחתול, בואנה, רגע פה שמעתי נביחות, מה קורה כאן? החתול אומר לי, חביבי, במדינה הזו מינימום אתה צריך שתי שפות. אני פותח את הבית בערבית, בבקשה לא לשיר איתי, אותו בית נשיר בעברית. פזמון בערבית, לא לשיר איתי, אותו פזמון נשיר בעברית. עוד בית בערבית, בסוף פזמון ביחד, עברית ערבית. לינו הרבה וזכו, דעינו שיר בפוס. Oh, family.
רוצה להגיד לך משהו, שברגעים האלה אני מאמין שאלוהים מרחף מעלינו. אז בבקשה. בגינור, מגנתי בגיל 11 בלי מורה, וקיבלתי מכות מהאוהבים שלי. המשפחה פולנית, רצו איזה רופא, איזה עורך דין, איזה מהנדס, ומה עוד, הילידות בישוך בירדן, ים ומשפחה בדית, פרס במקל גומי, מה זה מוזיקה? כאילו עשיתי פדיחה למשפחה. ובאתי בבית למורה, מראה לי את המכות, אני אומר לו, לא מעניין אותי מכות, אני רוצה לנגן, ואני לא רוצה לתת לי, ואני אופן. המורה ניגש להורי, והוא אומר, תראו, יש לי חדר לאמץ את הילד הזה סיבבית, מה אתם רוצים? ילד שצריך פה רוצה ללמוד מוזיקה. הוא בחיים לא יהיה רופא ולא מהנדס ולא עורך דין. יש לו את זה, ואי אפשר לקחת. וככה נפל האסימון להורים שלי, המשכתי ללמוד אצל המורה הזה כמה שנים טובות, עד שהוא החליט לשלוח אותי לקונסרבטוריון בחיפה. אצל המורה קגן זכרונו לברכה שהתנגן בפילהרמונית של חיפה. וואלה, ג'וש מחפש על האוטובוס שהוא נאמר, המורה זה מזרח. אני מגיע למורה קגן, מוריד לי את האף מתחת לפלטה. שישה חודשים לוקח לי ללמוד איך להחזיק את הכינור נכון, מתי קשת למטה, קשת למעלה, פוזיציות, קרשנדו, פיאניסימו, פיציקטו, כל זה לא ידעתי. וכמעט וברחתי למורה הזה, רום פה, תביא שיר, תביא מנגינה, מה... בסוף למדתי לערבב את המזרחים, המערבים, הערבים, המזרחים. נביא לכם כמה קטעים בכינור. הראשון, תרגום שלי, ואני אססר אותו בנשמה שלי.
ממשיך? אחרון, עכשיו אחרון ממש, כי לצערי, כן. זה כדי שנבוא אליך עוד פעם, בפעם הבאה, ויהיה לנו עוד זו. זה יותר משהפרה. נכון, זה תמיד נכון אגב. מה? זה תמיד נכון. שמענו שיר מתורגם מעברית לערבית, עכשיו נשמע שיר מתורגם מערבית לעברית, וזה מהאלבום שלנו יחד עם אהוד בנאי, עבדו אוהבת רמדורה. זה דבר ידוע, ורמדורה טיפח רוחה אוהבת את עבדו. רמדורה זה לא בנדורה בערבית, אבל תראו כמה שתי השפות האלה דומות. רמדורה בעברית מתגנדרת. רמדורה מתגנדרת. פשוט לא תשאירו את זה בחיים. ואז היא שורפת את כל הקיוזן לחבר בכלל, ועבדו רוצה להתחתן איתה. תרגמנו את התוכן של השיר לאהוד, והוא כתב את העברית, מדהים, מקסים. בואו נראה מה קורה עם עבדו ו... רנדורה. רנדורה, לא רנדורה. כולם נופלים בזה. תודה. האמת, בקורונה, כאילו,
עוד נשמעתי, ועוד לא קיבלתי מיסק מקווה, אז אורן, אפשר לך את הטלפון של ג'ורג'? כן, אני אמסור לכולם את הטלפון של ג'ורג'. תודה ג'ורג', וסליחה שאני... יש לך פאצ'ר בשבילי, הוא מה... זה מתניה ייתן לך? מתניה? הוא ידבר איתך, הוא יסגר עוד... זה עוד עירוק, זה עוד עירוק, I'm doing the tundra. Okay. תניה, סגור איתו, אתה ואוצ'ר, הוא שאל אותי. יש לך פה ואוצ'ר? לא, אבל אני לבד.